הרב שמעון אייזנבך נולד בירושלים למשפחה שורשית ומיוחסת. הוא למד והתעלה בתורה בישיבה בכפר חב"ד ובברוקלין שבניו יורק. לאחר שנות עמל והגיעה בישיבה, ועם סיום לימודי הרבנות בכולל, הועיד אותו מורו הרבי מלובביץ' אל משימת חייו לצאת בשליחות יחד עם אשתו הרבנית אל העיר הדרומית והרחוקה אילת. ושם הוא אמורה להיות רב ומורה דרך לרבים, להפריח את מדבר השממה הרוחני של אילת, של אותם הימים כמובן. יחד עם המטען הרוחני שקיבלו כל אחד בבית הוריו, משפחת אייזנבך עשו את זה בצורה יוצאת מן הכלל במהלך השנים, והם עושים את זה גם היום ביחד עם הילדים לאורך שנים טובות ורבות. ואם אתם רוצים לראות את כל מה שקראתי כאן, הלכה למעשה, בואו איתי לבית הכנסת נצח ישראל בשחמון. הבת שלי רוני התחתנה בשיא הקורונה. ערב לפני החתונה שלה סגרו את כל האולמות ונאלצנו להתחתן באיזשהו יישוב במרכז, ביישוב נילי. רגע לפני שמתחילה החופה, הרב מגיע, מתייצב במלוא הדרו, עושה את החופה, עושה את הברכות. אני אומר לו, הרב, למה עשית את זה? אומר לי, אנחנו משפחה. וכחלק מזה שאנחנו המשפחה, אני גם זכיתי ללמד את שניאור לבר מצווה. אז שניאור החליט שהוא רוצה לקרוא בתורה בנוסח מרוקאי. אז הרבנית פנתה אליי, והדבר הראשון ששאלתי אותה, הרב יודע? אמרה לי, הרב הוא יעבור את התהליך, הוא ידע תכף, הוא ידע. ובאמת, גם כשהוא ידע, הוא נורא שמח ושמח את ידו על העניין, ונתן את ברכתו, ושניאור היקר קרא פרשה שלמה, פרשת קורח, עם ההפטרה ועם הכל, בנוסח מרוקאי. כשהבן שלי הגיע לגיל 13, לא הייתי מעוניין לעשות לו בר מצווה. והרב התחיל לרדוף אחריי, לשכנע אותי. הלך וטרח וגם עשה את ההזמנות לבר מצווה של הבן שלי, לעשות את זה בשבת. ואז בשבת, באי באב, עשינו לבן שלי את הבר מצווה פה בבית כנסת הזה. אני לא אשכח בחיים את הפגישה הראשונה שלי איתו. אני תמיד זוכר שהגעתי בעקבות משבר מאוד קשה בריאותי של אמא שלי. באתי להתפלל לרפואתה בבית כנסת, והרב לקח אותי כמו חייקה, קשר כזה עמוק, שאם אני מחסיר מדי פעם לבית כנסת, אז אין יום שהרב אייזנבך לא מתקשר אליי לפני מנחה, להגיע למנחה, ואם אני לא מגיע מספר פעמים כי אני מבריז, אז הוא דופק לי פה בדלת, בשבתות, הוא דואג שאני אגיע כל הזמן. כל אדם אחר מזמן היה מרים ידיים. הרב אייזנבך לא מרים ידיים, לא מוותר. והדבר שהכי מאפיין את הרב שלנו, זה הנעימות הזאת, הסבר פנים יפות האלו, שהוא כל הזמן מחייך אליך, תמיד הוא אדיב ותמיד הוא סובלני. ואני חושב שלי ולמשפחה שלי באופן אישי, ההתנהלות הזאת של הרב ושל הרבנית, קרבה אותנו מאוד מאוד. אני באופן אישי, ההתקרבות שלי גם לדת, גם לבית הכנסת, שבאתי במקום שהוא אחר לגמרי, ואתה נתקל ברב שמעון בנצח ישראל, ואתה מבין שהגעת למקום הנכון. אני מכיר את הרב אייזנבך בערך משנת 2000. הרב אייזנבך מלווה אותי ואת המשפחה שלי מאז, לאורך כל התקופה הזאת. עם השנים רצינו להביא ילדים לעולם, והתברר לנו שזה לא הולך כל כך בקלות. זה אפילו לא מצליח. שוחחנו עם הרב אייזנבך, והוא הציע אפשרות לכתוב פקס לרבי, ולבקש מהרבי שיבקש עלינו בשמיים, שניפקד בזרע של קיימא. שלחנו את הפקס פעמיים, כי לא היינו בטוחים שהפקס עבר. הרי מדובר בתחילת שנות ה-2000, לא היינו בטוחים שבאמת הפקס הגיע ליעדו. ביקשתי מהרב, אתה יודע מה, ליתר ביטחון, אולי תשלח את זה עוד פעם. הרב שלח את זה פעם נוספת, ואנחנו זכינו בתאומים, בן ובת. חוץ מזה שהוא דואג לשמיטה ולמעשרות של העיר הזאת ובזקה, הוא גם פה בבית כנסת מעביר שיעורי תורה כל פעם שכל אחד רוצה. ולא רק זה, הולך לבתים, אם זה בשמחות, אם זה לא עלינו באבלות, הוא פוקד כל אחד ואחד ולא מזניח אף אחד. אנשים קרובים אליי היו צריכים עזרה של גמח. הרב תמיד היה שם, תמיד עזר. אף פעם לא שאל מתי, איך, קודם כל עזר. וזה כל כך לא מובן מאליו.
וזה באמת מפעל חיים. ובאמת כל תושבי אילת, כל הקהילה פה זכתה בשליח שאין כדוגמתו. כל הקהילה באילת מכירה ויודעת. שמחת תורה עם הרב שמעון אייזנבך זה משהו שלא קורה בשום מקום. מאיפה השמחה המתפרצת הזו? עם הרב שעולה על הדלפק ומדבר לכולם ושר ועוצר את כולם ונותן איזשהו דבר תורה בין שירה לשירה ושמחה כזו מתפרצת, אני לא חוויתי אותה מעולם. והכל, אתה רואה את אהבת התורה יוצאת ממנו ברמה חבריו. אין על הרב שלנו.